שלום לכולם, בהרצאה הקודמת הצלחנו לפרוץ ל-Wordpress ולעבור על כל השמות והסיסמאות שקיימות והאפשריות והגענו למצב שאנחנו נכנסים פנימי עם אדמין אדמין ושתלנו בפנים במקום כל מה שהיה פה בצד את הרוורס של והאתר הזה במקום להציג פה תפריט בצד מתחבר אלינו ברוורס של מה אנחנו עושים? אנחנו מאזינים בפורט 444 ובתוך reverse של שלנו כתוב להתחבר ל-IP של קאלי, נעשה פה enter, הוא מתחבר ל-IP של קאלי ונותן לי של, ואני רואה שאני ww data. אני עושה ID ואני רואה שאני יוזר כזה וכזה, הבעיה שלי שאני לא יכול לראות מה יש בתוך תיקיית רות, כי permission denied, בקשה נדחתה, כי אני יוזר מוגבל, אני יוזר בשם www.data ואין לו הרשאות כניסה לתיקייה הזאת. בקיצור, איך אנחנו מעלים הרשאות? זאת השאלה. אז במקום לחפש לבד את המצב ולנסות לגלות לבד מה קורה בתוך הקורבן שלנו, כי אנחנו לא יודעים כלום עליו, רק פרצנו עליו דרך כובש PHP, ואנחנו לא יודעים איך אפשר לנצל את החולשה ולהעלות את ההרשאות. אנחנו נשתמש ב enumeration Script. סקריפט שעושה אינומרציה, זה אומר אוסף מידע ומראה לי את כל הדברים החשובים. קודם כל ככה, אני רוצה להיכנס לתיקיית תמפ, כדי שיהיה לי מקום לשמור את המידע, ls-l, אני רואה שיש פה כמה דברים בתיקיית תמפ שפחות מעניינים אותי, העיקר שאני יכול לשמור פה את המידע, אני יכול לעשות אקו 111 לקובץ 111.txt, ls-l, אני רואה שיש לי הרשאות כתיבה, אתם רואים? הצלחתי ליצור קובץ 111, ואני www.data, יופי. אז יש לי הרשאות כתיבה כי אני נמצא בתיקיית טמפ ופה לרוב יש הרשאות כתיבה. אני הולך לגוגל ומחפש את הסקריפט הראשון שאני רוצה להראות לכם, Linux Privilege Checker. סתם סקריפט שנמצא בגיד-האב, הנה זה הלינק שלי, ויש פה Linux Privilege Checker, יאללה בואו ניקח את זה. זה הסקריפט, אתם יכולים לראות שהוא מאוד מאוד ארוך, הוא מתחיל לאסוף לי את המידע על המערכת, פשוט מאוד, במקום שאני אריץ פקודות ידניות, הוא פה מריץ במקומי מלא מלא פקודות ומראה לי את התוצאה הסופית, את כל כתובות ה-IP, את כל התיקיות האסורות, את כל הבעיות של ההרשאות, אוסף עבורי מידע אוטומט. בואו ננסה להריץ את הסקריפט הזה ולראות את התוצאות שלו, אני לוחץ פה רואו, רואו זה אומר לראות רק את הקובץ הזה בלי שום דבר מסביב, לוקח את הלינק הזה של הרואו, זה אומר לינק לסקריפט עצמו, בא לתיקייה פה בשרת ההוא ועושה w get. אני אומר לשרת ההוא לך לאינטרנט ותוריד לי את הסקריפט הזה. הנה הוא הוריד לי את הסקריפט הזה ישירות יש לקורבן שלי, יכלתי להוריד אותו אליי ולהעביר לקורבן, להקים אצלי שרת ווב, אבל בשביל מה להקים אצלי שרת ווב, שאני יכול להגיד לקורבן ישר להוריד משם. הנה הסקריפט שלנו, יפה מאוד, אנחנו עושים קופי ועושים הרצה שלו. והוא כותב לי permission denied, למה permission denied? כי בסקריפט הזה, שימו לב פה בהרשאות, אין הרשאת execute, יש רק הרשאות read-write. בגלל שאין הרשאת execute, אני לא יכול להריץ אותו, אז מה שאני צריך לעשות זה פקודת שמוד, Change mode, ואז אם אני עושה Change mode, לסקריפט שלי פתאום התווסף פה סימן של x, אתם רואים פה x. זה ליוזר שלי, זה לקבוצה שלי וזה לכל שאר היוזרים. התווספה הרשאת אקזיקיוט ועכשיו אפשר להריץ אותו, רק במקום שידפיס הכל על המסך, אני אומר לו תדפיס הכל לקובץ p.text, -E. שלא ישפוך לי את הכל על המסך, שיהיה לי נוח לעבור על זה. הסקריפט עכשיו רץ, אוסף את כל המידע ושופך הכל לקובץ. הוא מסיים אחרי כמה שניות ואני יכול לראות מה יש לנו בתוך הקובץ. האמת זה סקריפט שהוא פחות נוח לדעתי, אני פחות אוהב אותו, אני אספר לכם את האמת. הוא אוסף לי פה את המידע על כל התהליכים, על כל הקבצים, על הלוגים, על ההרשאות, יש פה המון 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 דברים. אני אגיד לכם את האמת, אני פחות מתחבר לסקריפט הזה. אני יותר מעדיף את הסקריפט השני, לדעתי הוא יותר יפה. בואו ננסה לראות את הסקריפט השני. מה זה הסקריפט הזה? הוא נקרא Linux Inumeration, לדעתי הוא יותר נוח. עכשיו אתם תעברו על התוצאות גם של הראשון וגם של השני, תחליטו מה אתם מעדיפים. אני אישית מעדיף את זה של ריבוט יוזר. הנה אתם יכולים לראות, קוראים לו ריבוט יוזר לבחור הזה. Linux, פה אני ארשום לכם שלכם יהיה יותר נוח. וזה אותו עיקרון סקריפט שרץ ואוסף מידע. לינוקס אינם ssh, זה הסקריפט, ואני עושה row, לוקח את הלינק, עושה wget, ועוד משהו שאני רציתי לעשות זה לייבא של נורמלי שיהיה לי פה של נורמלי, יופי. אז ככה, אז הורדנו את הסקריפט, נעשה ls-l, אנחנו רואים שיש לנו פה עוד פעם את הסקריפט הזה, ועוד פעם אין לנו הרשעת אקזיקיוט. עושים Change mode, מוסיפים הרשאת Execute, Ls-l, בודקים שבסקריפט שלנו יש איקסים, יש לנו איקסים, מריצים את הסקריפט, שומרים את התוצאות בקובץ טקסט נפרד, ואחרי שהוא מסיים אנחנו עושים cut ועוברים על התוצאות שלו. בואו נעשה cut ונדפדף על ידי מור. והנה, אתם רואים, זה אדום, צבעוני, יותר יפה, יותר מסודר, ואני רואה פה שהוא נותן לי מידע למערכת. באיזה מערכת אני נמצא, אני לוחץ רווח ואז Enter, אני רואה את השם של הקרנל, 410, אתם רואים, לדעתי זה יותר יפה, יותר כיף לי. אבל זה אותו מידע, הוא אוסף איזה יוזרים קיימים, אתם רואים, נותן לי פה מידע ליוזרים שקיימים במערכת, הוא מראה לי פה עוד יוזרים שיש להם הרשאות של Root, אתם רואים, יש פה כמה, הנה תזכרו יוזר הזה, מרלינג ספייק, יש לו גם הרשאות של אדמין, של Root, זה יוזר מאוד חזק. פה הוא מראה לי את ההרשאות של קובץ ETC-Path WD, שזה רשימה של כל היוזרים, שימו לב, פה הוא כותב לי מה היוזרים שקיימים בכל המערכת ההפעלה, הנה שמות של כל היוזרים, פה הוא כותב לי פה למעלה, Shadow Files, מה זה Shadow Files? קובץ סיסמאות, זאת אומרת יש קובץ יוזרים וקובץ סיסמאות, אפשר להפריד ביניהם, ופה אני רואה את כל הקובץ של הסיסמאות, ושימו לב, דבר נורא מעניין, שאני רואה פה ליוזר מסוים את ה...